בכדורגל, 17,000 מהם באו לאצטדיון בלומפילד כדי לחזות במאבק הפסגה. הפועל תל אביב מארחת את מכבי נתניה. הפועל תל אביב, אם כן, מכבי נתניה, זהו המשחק המרכזי שלנו הערב. צוות שידורי החוץ צילם, הבמאי הוא שלמה גרשן גורן, והשדר יורם ארבל. אוהדי הפועל תל אביב בשער 7 יודעים כמובן ששער ניצחון אחד קטן היום יספיק כמעט בוודאות כדי לקבוע את גורל העונה כולה. והכרעת האליפות תיפול אולי זמן רב לפני הסיום הרשמי. הפועל תחסר היום את שחקן המפתח אלי כהן, המתאבל על אביו זיכרונו לברכה. רמי הרמה, השב מהרחקת הצהובים שלו, יוכל למלא את מקומו בתפקידי הגנה, אבל יתקשה להיכנס לנעלי ההתקפה של אלי כהן בעונת השיא שלו. יוסי זנה חוזר לעמדת הבלם האחורי, ויעקב אקויז שוב בקישור. עין מיוחדת יפקח זאב זלצר על תנועותיו של המגן יהודה עמר, שגילה שוב לפני שבוע שכוחו לא רק בניטור טוב ונגיחה מצוינת. ומול עמר, הגנת מכבי נתניה בהרכב חסר. שני המגינים שמעון מנחם ואלעד קורן לא ישחקו, גואטה ופקר במקומם. הקפטן בני לם נעזר בשני קשרים תוקפים, רוני לוי ורונן גבאי, וקצת מאחור דני עציוני הפעלתן. לם היה מאוד רוצה לראות לפניו את הסקורר שלו, שלום תקווה, אבל הברך השמאלית של תקווה עדיין פגועה, ובמקומו בחוד עודד מכנס. עודד מכנס זוכר שערים גדולים שכבש כאן בבלומפילד, וגם אנחנו לא שכחנו. הסגריריות של הבוקר פינתה את מקומה לאביביות חמימה, מזג אוויר נהדר, ואולי גם זו הסיבה שיציאי בלומפילד כמעט מלאים עד אפס מקום. אני מעריך כ-18 עד 20 אלף צופים, ואני לא זוכר תמונה כזו מתחילת העונה. שופט במשחק, עובדיה צבי, יחד עם הכוונים דני קורן ומריק אפרון. מכבי נתניה משחקת בחולצת כחולות ותוקפת שמאלה. כדור של רוני לוי, לחוץ. יוסי זנה. הכדור אל מנחם עכשיו. סגל שומר עליו אישית. גואטה, כדור רחב טוב. ונגיחה של רוני לוי ליד העמוד. וזה היה קרוב מאוד לשער. הזדמנות טובה מאוד לאחר 12 דקות של כדורגל לרוני לוי שמטיב לנגוח. גואטה המגן שולח כדור מסובב החוצה טוב מאוד, ורוני לוי עולה מספיק גבוה מעל ההגנה כדי לנגוח ולא מצליח לכוון את הכדור פנימה. זהו אקויז עכשיו. אמר מעביר כדור טוב והכדור בידיים שבלדב. איזה מהלך יפה של כדורגל. השוער יעקב בלדב על הדשא עם ראש כואב, אני חושב, מן המפגש בעמוד השער. עמר שולח כדור מצוין ומשה סיני מן האוויר ברגל שמאל, בלדב מזנק נפלא. הכדור בורח לו, אבל בלדב זריז מספיק כדי להתרומם ועכשיו נקפוץ שוב, הכדור בידיים, ואם נסתכל על הראש שלו נוכל לראות שהראש מתקדם ופוגש את העמוד. כדור מנחם עושה הטעיה טובה על סגל וגם מוסר טוב. אקויז מרחיק, גבאי לא מגיע לנגיחה, ועכשיו עציוני ומכנס והכדור בפנים. הוא עושה את זה, הוא פשוט עושה את זה שוב. עודד מכנס מקפיץ את היציע של מכבי נתניה בדקה 45 בדיוק. הוא לא צריך יותר מזה, השחקן הזה. בהזדמנות כזו מגיע אליו פעם, אולי פעמיים במשחק. הוא מנצל אותה עד הסוף. זהו עציוני שמגיע ראשון אל הכדור, מגלגל אותו, ומכנס לא צריך לעצור, הוא פשוט יורה. הוא מחדיר אותו פנימה, שער מצוין. שער שלישי העונה לעודד מכנס, ומכבי נתניה תרד להפסקה ביתרון של שער. אולי השער הזה יחזיר אותנו למאבק אליפות רציני. טוב, עציוני. שוב עציוני. עציוני אוהב להיפטר מהכדור מהר ועושה את זה טוב. רוני לוי עכשיו. עבר את קו החוץ.
הרמה. שמואל, או זהו ז'אנו. יש לי קוביץ' עכשיו. בן שטרית. מיקי בן שטרית, 1-1. כן, האוהדים באדום חיכו 25 דקות במחצית הזו לשער השוויון ומקבלים אותו. מיקי בן שטרית, שער מספר 10. שער יפהפה, שליקוביץ' בועט כדור. ובן שטרית מן האוויר, איפה בלדב? בחוץ, איפה הכדור? בפנים. שוויון. מיקי בן שטרית מוכיח שוב שיש לו עיתוי מצוין ומיקום מצוין, והוא יודע לעשות שער לפעמים מלא כלום. סיני, דין אמר. השחקנים מכבי נתניה מרחיקים בלי כתובת. אם זה יימשך כך, זה מה שיקרה. אבל הייתה שם נגיעת יד של שבתאי לוי. שער פסול. נוכל לנסות ולבדוק. כבר בראייה הראשונה נראה היה שהייתה פה נגיעת יד של שבתאי לוי. הנה עכשיו, אולי בכתף. אולי בכתף. זהו ללא ספק שער מעורר מחלוקת. רמי הרמה עם הכדור. דובל סיני. שלושת החלוצים כבר מתחילים לרוץ. וסיני עם הכדור. מנסה ללכת כל הדרך. והעדיפה של בלדב. איזו התקפה. התקפה היא אישית לגמרי של משה סיני, שזוכה לתשואות. כולם חיכו למסירה. סיני רוצה להיכנס עם הכדור אל הרחבה קודם כל. הביתה בגב הנעל כמעט מפתיעה את בלדב. זהו פקר. כדור טוב לציוני. גם מנחם חותך שמאלה. כדור הזה אליו. נעדף לחוץ. טוב לציוני. עם הלעבר מכנס, יצא לגוח, בן אילם! ובן אילם מחמיץ ניצחון של נתניה ממצב שממנו אסור להחמיץ, לא 4 דקות לסיום, לא במשחק כזה חביבי. טעות ששוגה ההגנה של הפועל תל אביב. ולם כל כך רגיל לבעוט עם הצד החיצון של הנעל, והפעם היה צריך לבעוט עם כל הנעל ועם כל הלב. עודד, בסך הכל מכבי נתניה צריכה להיות היום שבעת רצון מתוצאת התיקו. אני לא הייתי אומר ככה, כי באנו לפה ורצינו לנצח. הפועל שיחקה היום משחק טוב. אני חושב שאנחנו גם בחלקים שהמשחק שיחקנו לא רע. רצינו לנצח, וחבל שלא ניצחנו. עלינו לנצח את המשחק, הפגנו יכולת טובה מאוד, הגענו להרבה מצבים. ואני חושב שבכדורגל זה מה שיפה, אני חושב שהשוער שלהם גם גילה יכולת טובה מאוד. וחבל שלא שמנו את זה להפקעת שערים, ואני מקווה שההמשך יהיה יותר טוב.